טוב לכם, אנחנו בתוכנית הכלכלית, שלום לכם, אני שמח שאתם איתנו. אני רוצה לפנות היום לחברים שלי במפלגת ימינה, ובעיקר לחבר כנסת מתן כהנא שאני מאוד אוהב, ושהובחן חיובי לקורונה, אז קודם כל בריאות והחלמה מלאה, אחי היקר. ולענייננו, פרסמת השבוע סרטון הסבר על כלכלת ישראל, בו אתה מדבר על הגרעון, ואני מצטט אותך, כשכחלון התחיל עם התוכניות הפופוליסטיות שלו בשנת 2017, הגרעון היה 25 מיליארד, ותפח ל-50 מיליארד בשנת 2019, זה מתוך הסרטון שלך. מתן אחי היקר, אתם הייתם בממשלה ב-2017 ו-18 ו-19. אתם הצבעתם בעד כל אחת ואחת מהתוכניות הפופוליסטיות של כחלון. אתה מוזמן אגב לתקן אותי אם אני טועה. זה בדיוק כמו שאתם יוצאים היום נגד ההסתדרות מהאופוזיציה, ובצדק רב יש לומר. אבל אתם הצבעתם בממשלה בעד הרפורמה המטומטמת בחשמל של כחלון, שהטיבה בעיקר עם ועד עובדי חברת חשמל. אני מכיר את התשובה האוטומטית. יש משמעת קואליציונית, לא על כל דבר מפילים ממשלה. אתם יודעים בדיוק כמוני שאפשר להצביע לפעמים נגד והממשלה לא נופלת. תמיד אפשר להיעדר מהמליאה מסיבות כאלה ואחרות. כולם עושים את זה. תירוצים יש למכביר כשרוצים. אבל אי אפשר לדבר על הגירעון שנובע מהפופוליזם של כחלון ולהתעלם מהעובדה שאתם הצבעתם בעד כל רכיב ורכיב בפופוליזם הזה. אי אפשר לדבר על מלחמה בהסתדרות ולהתעלם מהעובדה שהצבעתם בעד חיזוק ועד העובדים של חברת חשמל. אתם כמובן עורכים רצויים ומוזמנים לבוא להגיב. אני מאוד מקווה שהממשלה הבאה תהיה ממשלת ימין, ימין, שאתם תהיו חלק ממנה ושם תצטרכו לבצע את מה שכל כך קל לדבר עליו מהאופוזיציה. זהו, ואנחנו מתחילים את התוכנית עם חבר כנסת לשעבר משה פייגלין מזהות. כן. משה, ערב טוב. ערב טוב, אתה יודע, אני לא ידעתי על הפתיח הזה שאתה אומר, הולך לספר. אתה יודע, זה מה שנקרא בעברית שיחה, לעשות מעשה זמרי ולבקש שכר כפנחס. אני חלק מהמעשה זמרי, אבל עכשיו תנו לי, אתם, הציבור, שכר כפנחס, כאילו אני התנגדתי לכחלון כאשר הייתי חלק ממנו. והאמת היא שמה שאנחנו רואים היום עם הקורונה, זה פי אלף יותר חמור מהדבר. חסכת לי אגב לשאול אותך מה דעתך על זה. אני אכלתי את זה כל כך הרבה מהחבר'ה הללו. טוב, עזוב, הם לא נוסעים כן. פה. כן. נעבור לקורונה. אתה היום בעצם מציג גישה שונה לחלוטין למלחמה בקורונה, מכל מה שמדברים עליו. כן. אגב, גם אם אני שמעתי אותך, אתה גם התארחת אצלנו לפני מספר חודשים, לא דיברת כמו שאתה מדבר היום. נכון, כי לא היה לי גב מדעי. היו לי תחושות שמשהו כאן לא היה נראה לי הגיוני כבר מהרגע הראשון, שניתן, אתה יודע, לרוץ אחרי נגיף שמועבר באוויר, כן? ולתפוס אותו. ולקטוע את שרשרות הדבקה, זה נראה, אתה יודע, כשסוגרים את החלונות, כשמגיע איזה אובך כזה, הרבה אבק מגיע מסעודיה, סוגרים את כל החלונות, אז בסדר, אתה יכול, צריך לסגור. אם יש לך מישהו זקן בבית, אתה סוגר שלא יחנק, נכון? ואומרים, תכניסו זקנים ובעלי, זה נכון לסגור. אבל תמיד בסוף, אתה תמצא, תעביר את היד על המדפים, תראה הרבה אהבה. אין דבר כזה להגיע לאפס הדבקה, לעצור עד הגרגיר האחרון. ולכאורה, ברגע שגרגיר אחד נכנס, העלייה אקספוננציאלית ולא עשית שום דבר, נכון? אז זה נראה לי מוזר, אבל הסתכלתי מן השמאל, אמרתי, אני נותן קרדיט, האחריות היא על כתפיי, אני יודע מה זה להיות שם ולקבל החלטות. זה מה שהם קיבלו, זה מה שכל העולם עושה. אמרתי, אני אשתוק, אני לא אפריע, מתוך אחריות. מי שכן צעק, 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 היה בנט. אבל הוא לא יצא כלום שונה. הוא אמר, עוד מאותה קונספציה שבה נקטה הממשלה, בנט הציע עוד יותר בדיקות, וגם מחסומי דרכים, וגם סגרים ממוקדים. אני האמת, הייתי בעד תוכנית הבדיקות שלו, חשבתי, אני חושב שזה דבר נכון. אתה יודע, עכשיו כשאני בקשר הדוק, עם קבוצת המומחים הגדולה, המשמעותית ביותר בארץ, מומחים בעלי שם עולמי אמיתי. היום אני מבין, זה לא יאומן. פרופסור וקסמן, שמאחורי התוכניות של נתניהו, המדיניות של נתניהו, הדמות הכי דומיננטי מאחורי נתניהו, הוא בכלל לא אפידמיולוג. בנט, מי מאחוריו? אנשי מכון קהלת, מה הם מבינים במגפות? זאת אומרת, אנשים מכובדים, פרופסור... אני לא יודע מי מאחוריו, אני אומר לך, אציין... אני אומר לך שהצוותים הללו, שקובעים את המדיניות, היסודות הדומיננטיים שבהם, בכלל אינם אנשי מגפות, או שהם אנשי הממסד.
אבל תכף נדבר על זה. אבל יש, לראש הממשלה יש יועצת, שאנחנו מכירים אותה, שגם מתראיינת פה לא מעט, שהיא דוקטור, ההתמחות שלה האקדמית, זה ניהול מגפות. תקשיב. יש אמנת ברינגטון, 43 אלף רופאים בכל העולם חתמו על הקונספציה שאני פה מייצג, ויש את אמנה נגדית, שרק 6,000 ומשהו מומחים בכל העולם עומדים מאחור. מה המנה הזאת אומרת? מה הקונספציה הזאת אומרת? הקונספציה הזאת אומרת, תפסיקו עם הבדיקות המטופשות האלה, למעט בדיקות לאנשים שבאים במגע עם אוכלוסיות בסיכון. תפסיקו עם הבדיקות, הסגרים הורגים פי שבע מאשר כל מה שהקורונה מסוגלת לעולל. זה אומרים לך אנשים המומחים הגדולים ביותר. הקורונה, מה שמיוחד בה, שהיא באמת מסכנת אוכלוסיות בגיל מאוד מאופיין, או עם מחלות רקע מאוד מאוד מאופיינות, בסדר גודל של 15-20% מהאוכלוסייה, להם תייצר חליפת הגנה לא טריטוריאלית, אלא חליפת הגנה לאוכלוסיות הללו, ולא תכפה שום דבר על אף אחד, לא עליהם ולא על האחרות. תייצר חליפת הגנה ותאפשר לאותו קשיש לקבל אותה. למשל, תאפשר לו ללכת בשעות מסוימות לסניף דואר, שיש בו רק אנשים שבסיכון, זאת אומרת, סניף דואר סטרילי, או מרקולים שכאלו וכו', ובינתיים תשחרר את כל יתר האוכלוסייה, בלי בדיקות ובלי שום דבר, לעבוד, ללמוד, לבלות, להניע את הכלכלה ולעשות כל מה שצריך. עכשיו, ואז האוכלוסייה הזאת מייצרת עומק חיסוני. בעצם אתה אומר, אפשר להדביק 80% מהאוכלוסייה. לא צריך 80%. חוץ מ-20% האוכלוסייה בסיכון. לא צריך 80%, מספיק להגיע ל-20% או אפילו פחות, על פי אותם מומחים, כדי להגיע לעומק חיסוני, שאחריו אתה כבר יכול לשחרר את הזקנים. עכשיו, תשים למה שאני אומר לך. איך את בקשר 20% מגיע לעומק חיסוני? זה עניין מתמטי, אוקיי? זה מורכב ומסובך, לקח הרבה זמן להבין. אני, טוב, אני, את הזמן איננו, זה בסדר. אני נתלה פה בעיונות מאוד מאוד גבוהים. אבל תשים לב לעובדות. היום אנחנו כבר לא בהשערות מי פה צודק. היום כבר יש מציאות מול העיניים. כל המדינות, ניקח את שבע המדינות למשל, שמככבות בראש המדינות, שנדבקו הכי הרבה ועשו את הסגרים הללו ואת הבדיקות הללו של ביבי בנט, אוקיי? ותיקח מולן את שבע המדינות שלא עשו סגרים בכלל. שלמעשה מימשו את הקונספציה של... איזה מדינות הן? אנחנו מדברים בראש ובראשונה על שוודיה אגב, אבל גם מדינות כמו יפן, טיוואן, מדינות אחרות... בשוודיה היו אלפי מתים. תכף, אני אענה לך על זה. אתה רואה היום, כשאתה לוקח את כל המתים, כולל מה שהיה בהתפרצות הראשונה בשוודיה, ששם הם באמת לא שמרו על הזקנים בהתחלה, וזה לא בסדר, לא על זה אני מדבר. ובכל זאת, שוודיה, הממוצע, של כל המדינות שלא עשו סגר, הוא פחות מרבע, חמישית, ואפילו פחות מתים מקורונה, מהממוצע של המדינות שכן עשו סגרים, שלא לדבר על מה הם שילמו בגלל הסגרים הללו, אוקיי? לכלכלה. ואגב, סגר הורג. יש 50% עלייה בהתאבדויות בארץ כתוצאה מהסגרים הללו, שלא לדבר על עוני וכו'. אז יש כאן קונספציה שהוכחה ככישלון מוחלט, עכשיו תראה מה קורה מהיום. אתה יודע, יש איזה עיר בארץ שהחליטה לא להישמע להוראות וכן לשלוח את הילדים לבתי הספר. איזה עיר זאת? בני ברק, נכון? כן. הרב קניבסקי החליט, אנחנו לא סוגרים את הכיתות. אצלנו הילדים ילכו לבית הספר, כמו שרבי עקיבא החליט. אני יקיל קהילות וילמד תורה נגד כל הגזרות, נכון? הרב קניבסקי, אני אלך. אני לא יודע אם הרב קניבסקי הוא אפידמיולוג כזה גדול, אבל תשים לב לנתונים. ממש מהיממה האחרונה, אתה יודע כמה חולים יש במאומתים יש בבני ברק היום? בכל בני ברק? כמה? 5. 8 מאושפזים, 7 במצב קל, 1 במצב בינוני, ואין חולה קשה אחד בבני ברק. אומר לי פרופסור... השאלה רגע, תקשיב, לגבי המאומתים והכל... משפט אחרון, אומר לי פרופסור, בכיר, שזה תחום התמחותו, אומר לי, אני גר בצפון עם אשתי, עם אמא שלי הזקנה, בת למעלה מ-90, אני שוקל ברצינות לשלוח אותה בחודשים הקרובים לגור בבני ברק. אגב, יכול להיות שבבני ברק יש פחות מאומתים פשוט כי אין בדיקות, כי הם לא נבדקים, הם לא הולכים להיבדק? מה אכפת לך מהבדיקות? אכפת לי. אכפת לך מהתוצאה, כולנו נושאים בגופנו נגיפים, בנגיפי נגיפים וסימנים לנגיפים. היה פה גם... אתה יודע, יש תקופת דגירה של ה... לא ידעתי, אבל אתה יודע שיש בישראל גם את שפעת החזירים? יש, לא שמעת על זה. אבל אם תעשה כל מיני בדיקות, תמצא גם את זה.
מה אתה משגע המדינה? אתה יודע כמה עולות הבדיקות? אמרתי, בדיקות לאנשים שבאים לטפל באוכלוסיות שבסיכון, כן. כל השאר, מה אכפת לך? נדבקים, לא, מה אומרת הבדיקה? אתה יודע כמה עלו הבדיקות עד היום? הבדיקות והבידודים שבאו כתוצאה מן הבדיקות עד היום? בוא נעבור לדבר קצת על כלכלה. אתה אוקיי, חולה מאומת, לא צריך חולה מאומת לא צריך להיות בבידוד? לא, לא, אם אין לו סימפטומים, אם הוא לא מסוכן, תשחרר אותו. הבדיקות המטופשות הללו, כן, שבנט רק רוצה עוד ועוד ועוד מהן, אוקיי? הבדיקות המטופשות הללו, שלא מועילות, אלא מזיקות, מזיקות. למה הן מזיקות? משום שהן מכניסות אותך לבידוד, כתוצאה מכך המגפה, במקום לדאוך באופן טבעי, כתוצאה מיצירת עומק חיסוני, נשארת ללון אצלך יותר זמן. בשוודיה כבר המצב הרבה יותר טוב, בבני ברק כבר המצב הרבה יותר טוב. אז מה קורה? אתה עושה את הבדיקות הללו, הן עלו עד עכשיו, הבדיקות, תשמע נתון, זה לא יומן. הבדיקות המיותרות הללו עולות לך מיליארד שקל בחודש, כלומר כל חודשיים רק הבדיקות זה בית חולים חדש. בית חולים להקים זה 2 מיליארד, עד היום יחד עם הבידודים זה כבר מתקרב ל-20 מיליארד שקל. יכולת להקים 10 בתי חולים חדשים. על פי ה... אם היית מוותר על הקונספציה, כן, המטורללת הזאת של נתניהו ובנט. משה פייגלין, חבר כנסת משה פייגלין, חבר כנסת לשעבר, מזהות. תודה. תודה רבה. אני חייב להגיד לך, קודם כל, גישה מעניינת. אתה יודע, אנחנו פה בעד להביא גישות מעניינות. אנחנו עדיין בערוץ המציאות, שלנו... המציאות מוכיחה אותה. כן, אבל אנחנו עדיין בערוץ ובתוכנית קוראים... אני שם את המסכה. בדיוק, שים מסכה. ואנחנו עדיין בערוץ קוראים להקפיד על ההנחיות ולהקפיד על הוראות הממשלה הנבחרת עד שהיא תחליט נכון. לעשות אחרת. משה פייגלין, תודה רבה. ואנחנו לעניין החשמל, החשמל הפרטי, ואנחנו עם נתי בירנבאום, מנכ"ל פורום יצרני החשמל הפרטיים. ערב טוב. אהלן, נתי, ערב טוב. אהלן. בשמחה. טוב, תשמע, הרבה בלגן הולך אצלכם, הרבה בלגן בין חברת החשמל לחברות הגז, שגם דיברנו על זה, היו פה שני אנשים בנושא הזה, וגם לכם מסתבר יש טענות. אז אני לא אקח את מה שלקחת מהפתיח, אבל אני אגיד רגע איזושהי בשורה שכדאי שה... כן, דיברתי על הרפורמה המטומטמת של חברת חשמל, ואני עומד על המילים שלי. אז אני אגיד את זה קצת ביותר נימוס, אבל קודם כל אני אספר משהו שלדעתי, שאלתי את המאפר שלך אם הוא מכיר את זה, לדעתי רוב הצופים לא מכירים את זה. היום 35% מהייצור במדינת ישראל הוא ייצור פרטי. כלומר, יש אלטרנטיבה. כשמדברים על חברת החשמל, שיש הרבה מאוד כבוד לחברת חשמל כחברה ממשלתית, יתרונותיה, חסרונותיה, הציבור לא יודע שיש שם אלטרנטיבה. וכשאתה מדבר על הרפורמה, הבשורה האמיתית שהייתה ברפורמה, בלי להכניס פה את הצופים לכל הניואנסים, לפתוח את המשק הביתי לתחרות. כמו שהיום יש לך מספר ספקים, אני רוצה לעשות פה פרסומת, שיכולים להגיע לפלאפון שלך, ולמוך החבילות למשפחה, לעסק, לפי דקות שיחה. היום, בתיאוריה, היית יכול לקנות היום חשמל פרטי. אגב, המגזר התעשייתי, יש תעשיינים שכרגע צופים מכירים את זה. מכירים את זה כבר הרבה שנים. זה מה שהרפורמה קבעה. הרפורמה קבעה בין השאר. איך זה יכול לקרות כשהרפורמה בעצם השאירה את החלוקה ואת ההובלה וחלוקה בחברת חשמל, ואתם בעצם כיצרנים פרטיים רוצים להקים תחנת כוח, צריכים ללכת ולנהל מסע ומתן עם חברת חשמל. אני לא מדבר על ועד העובדים ועל כל הזה שהשאירו. אז אני רוצה לדבר על עובדות. אז ככה. קודם כל, זה לא סוד שאף אחד לא אוהב תחרות. גם חברת חשמל לא אוהבה תחרות. ההולכה והחלוקה הוא מונופול טבעי. כלומר, כמו שבזק היא מונופול טבעי בשוק התקשורת, היום 35% הוא חשמל פרטי. היום יצרן חשמל פרטי שרוצה למכור למפעל, עולה על התשתית של חברת החשמל, משלם לה דמי שימוש, ובעצם מוכר חשמל, שהוא בעצם מוצר וירטואלי, כן. מוכר אותו למפעלים. כמו שהוא מכר למפעלים, וכל המפעלים הגדולים במדינת ישראל קונים חשמל פרטי, גם המגזר הביתי היה לקנות חשמל פרטי. האם חברת החשמל אוהבת את זה? לא. האם זה אפשרי? לראיה, תוך 10 שנים, 10 שנים, 35% מהחשמל במדינת ישראל בגז טבעי הוא פרטי. 35% מסך החשמל? מסך הכל, אבל כל התחנות היום הפרטיות הן הטכנולוגיות הטובות ביותר שיש, הנקיות ביותר שיש, וכולן בגז טבעי. כן. לא, אבל זה 35% מסך החשמל, לא מסך החשמל בגז טבעי. מסך ההספק היום במשק. כן. ולמה אני היום כצרכן פרטי לא יכול לבוא ולהגיד לך, תשמע, אני רוצה עכשיו שתחנת כוח פרטית תספק לי את החשמל, ולא חברת חשמל? כי הרגולציה לא מאפשרת.
חלק מהבשורה של הרפורמה. אבל זה חלק מהרפורמה. בדיוק. מה זה הרפורמה? זה תן וכך. בעצם לא באים ולא מיישמים את הרפורמה, זה קריצת עין. בדברים מסוימים שהיו טובים לחברת החשמל, הדברים יושמו. אגב, חברת חשמל עכשיו מקימה שתי תחנות הכי חדישות, הכי גדולות בחדרה, שעוד פעם, זה היה פעילות שאסורה על חברת החשמל. יש חוק שנקרא חוק משק החשמל מ-96, שאסר על חברת החשמל להגדיל את כוחה במקטע הייצור. הם בונים בחלק מה... תן וכך ברפורמה, הם בונים עם שתי תחנות כוח חדשות בגז טבעי, הכי חכמות, הכי חדשות, הכי מתוחכמות, אבל הבשורה הצרכנית הייתה, ועמדו השרים, גם כחלון, גם שטייניץ, ואמרו, השוק הביתי, כמו השוק התעשייתי המסחרי, פתח לתחרות, והוא לא נפתח. לא בגלל בעיות טכנולוגיות, לא בגלל שצריך להמתין איזושהי אבקה מיוחדת, זה חסם רגולטורי, שכרגע מונע תחרות במגזר הביתי. אגב, אתם רואים, אני מדבר, האמת היא, אני מדבר על הרפורמה בחשמל הזאת מהיום שעשו אותה, ואני אומר שהיא רפורמה מטומטמת, והנה תראו, הדברים שטובים לחברת חשמל מיושמים, ומה שרע לחברת חשמל לא מיושם. תגיד לי עכשיו רגע, כן. מי עוצר את זה? תתן שמות. מי עוצר את זה? לא. מי עוצר את הרגולציה? הרגולציה היא נמצאת במשרד האנרגיה וברשות החשמל. זה מדיניות ממשלתית. אני לא חושב שיש שם אנשים רעים, אני חושב שיש שם העניין של סדרי עדיפויות. אין אנשים רעים, יש אנשים שרע להם. אני בא מהממשלה, יש לי הרבה מאוד כבוד לממשלה. ולכן אני אומר, בממשלה זה הכל עניין של סדרי עדיפויות. אם היה דעת הקהל, הייתה באה ואומרת, חברים, אני רוצה לפתוח את ה... היו יודעים קודם כל שיש חשמל פרטי. ודבר שני אומרים, אני רוצה לקבל את זה, נבחרי הציבור, ונבחרי הציבור נהנים לרחשי הציבור, היו פותחים את השוק הביתי לתחרות במקטע החשמל. מה המשמעות בעצם של פתיחת השוק הביתי לתחרות? יותר, מחיר יותר זול? בכמה? בכמה? אני לא רוצה לדבר על כסף, אבל כמובן אסור לי, כי אני פורום ועניינים מסחרים אסור לי לדבר. ברור שתחרות יוצרת הורדת מחירים. זה שיעור א' בכלכלה. כשיש לך ספק אחד, המחיר שלו מפוקח, וזה המחיר שלו. כשיש לך בשוק התקשורת, שזו הדוגמה הכי טובה. בשוק התקשורת, אם אני הייתי מספר לך, שבזק הוא ספק התקשורת היחידי שיש לך, עם אותם בדיחות שממתינים לקו 3-4 שנים. זה המחיר. דקת שיחה לחול, 2 שקלים, 10 שקלים, ככל שיהיו לך 6, 7, 8 מתחרים על מוני החשמל שלך, המחיר ירד, השירות יעלה. זה כלכלה. ואיך מורידים עוד את החלק של חברת חשמל מאותם, היום אין להם 65%, נכון? יש להם קצת פחות מ-60, כי יש גם חשמל, 7% חשמל ירוק. מתחדשת. שגם, אתה יודע, הולך ומתפתח נורא לאט, אבל... כמה יעד שלו? 30% ב-2030? שר האנרגיה, הממשלה בעצם קבעה יעד שתוך 9.5 שנים, 30% מייצור החשמל במדינת ישראל הגיע ממקורות מתחדשים. שזה יעד מאוד יומרני. זה מאוד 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 מאתגר. ואיך מורידים בכל זאת את החלק של חברת חשמל ומעלים את החלק של היצרנים הפרטיים? זאת אומרת, אתם, אם אנחנו מדברים על תחרות, אתם יכולים לפתוח תחנת כוח איפה שאתם רוצים? אז זה נושא שהוא מאוד כואב לנו. היום תחזית בעצם... תחנת כוח זה לא קניון. תחנת כוח נבנית על פי הסדרה שהממשלה אומרת, הממשלה אומרת כמה צריך. האם צריך או לא צריך משק מהסדר? בוא נניח שזה כרגע המציאות, הממשלה אומרת כמה צריך. הממשלה היום מסתמכת על תחזיות שמי עושה אותם? חברת החשמל. חברת החשמל היא הגוף המקצועי שנמצא היום בממשלה ועליהם נסמכים. כל עוד לא היה חשמל פרטי ולא הייתה תחרות, זה דבר טבעי. כאילו, זה החברה הממשלתית היחידה. גם מקורות קובעת את תחזית צריכת המים במדינת ישראל. אבל ברגע שיש שוק פרטי, באופן די מפתיע, התחזית היום, תחזית הביקוש, כמה שחושבים חשמל, כמה חשמל שיצטרכו, התחזית היום היא תחזית כבושה. כלומר, היא תחזית מאוד מאוד שמרנית. עכשיו, ארז, אני אתן לך כמה מספרים בלי לבלבל יותר מדי את הצופים. תחזית הביקוש היום במדינת ישראל היא 2.7% בשנה. זה בערך הגידול באוכלוסייה. אבל מה? עובדות. בשנים האחרונות, הגידול היה קרוב ל-4%. הקיץ הזה, אבל זה ברור, משתמשים הרבה יותר במוצרי חשמל, משתמשים הרבה יותר במחשבים, משתמשים יותר ב... מתקני התפלה, תחבורה, אני באתי לירושלים, יש פה תחבורה ציבורית נהדרת, רכבות קלות בחשמל, ויהיה עוד ועוד, רכבת ישראל עוברת לחשמל, כלומר, רמת החיים עולה, צורכים יותר חשמל, אז רק מספר, אמרנו 2.7, השנה, בקיץ הזה, לעומת קיץ אשתקד, התחזית עלתה ב-8%, ואז מה עושה הממשלה? היא אומרת, אם אנחנו הולכים לפי תחזית חברת חשמל, לא צריך תחנות כוח נוספות. עכשיו, מה יקרה? וזה המשפט המפתח. כמו שקרה בהתפלה, אמרו לא צריך, לא צריך, לא צריך, פתאום אין מים, משבר מים,
וככה גם יקרה בחשמל. יהיה, לצערי אני אומר, יהיה משבר באספקת החשמל, ומדוע? כי לבנות תחנת כוח זה לא כמו לקנות כיסא. נתי. זה לוקח 10 שנים. כן. זהו. נתי בירנבר, מנכ״ל פורום יצרני החשמל הפרטיים, אמרת את הדברים בצורה מאוד ברורה, תחרות, תנו לקהל להגיד מה הוא רוצה וכמה הוא רוצה לצרוך. תודה רבה לכם, יוצאים לפרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם חבר כנסת בועז טופורובסקי מיש עתיד. אהלן בועז. אהלן וערב טוב. ערב טוב. אתה איתנו בנושא כאוב, יש לומר, נושא המלחמה בתאונות הדרכים, ואנחנו פה תוכנית כלכלית, אז אנחנו מדברים על תקציב המלחמה בתאונות הדרכים. תן לנו קצת ככה רקע כללי על הנושא. אנשים מסתכלים על תאונות דרכים כגזרת גורל. זה קורה. ולצערי גם ממשלת ישראל ומקבלי החלטות לפעמים מסתכלים ככה. אבל הדבר הזה הוא לא גזרת גורל, ובקצת תשומת לב ולא הרבה כסף אפשר להוריד את תאונות הדרכים. אתה רוצה שנסתכל על זה כלכלי, למרות שאנחנו מבינים את הטרגדיה סביב זה? בוא נתחיל מתור המספרים של תאונות 17 הדרכים. 17 מיליארד שקל עולה למשק בשנה, ההרוגים והפצועים בתאונות הדרכים. המון המון כסף. שומע הערכה הזאת אגב? זו הערכה שמקובלת גם על האוצר, גם על הרלב"ד, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. לעומת זה, ההשקעה במניעת תאונות דרכים היא בין 550 ל-600 מיליון שקל. אפשר להבין את ההבדל בפער. עכשיו בואו נרד שנייה לדוגמה שכולנו יכולים להבין. מוקדי סיכון, כולכם רואים צומת שאין בה רמזור, יש פנייה שמאלה ואין רמזור ורואים את הסיכון. כל פעם שתקנו את זה, זה הוריד, וזו סטטיסטית, הוריד ב-50% את כמות התאונות בדרכים. כלומר, זה גם כלכלי לתקן את מוקדי הסיכון. משרד התחבורה, נתיבי ישראל, מיפו את כל מוקדי הסיכון ואמרו, אנחנו צריכים 230 מיליון שקל בשנה, למשך 5 שנים, ואנחנו מטפלים במוקדי הסיכון הקיימים במדינת ישראל. דואגים שלא ייבנו מחדש מוקדי סיכון, אבל דואגים ומטפלים בזה. ממשלת ישראל תקצבה. שנה ראשונה 230 מיליון שקל, שנה אחרי זה ירד ל-190 מיליון שקל, השנה 40 מיליון שקל. כלומר, יש מקומות, ואומרים בנתיבי ישראל, אני בוועדה שאני עומד ברשותה של הבטיחות בדרכים, הם אומרים, יש לנו צוותים שלא יוצאים לפעולה, כי לא משחררים לנו תקציבים, ואנחנו מכירים מקומות שאנשים נהרגים בהם. עכשיו, אני בא ואומר לממשלת ישראל, למקבלי ההחלטות, לשרת התחבורה, אנחנו לא יכולים לישון בלילה, בהבנה שבחוסר ההחלטיות שלנו, יכול להיות שמישהו היום או מחר יערק במקום שאנחנו יכולים למנוע את המוות הזה. וזה המטרה שלי, זו השליחות שלי, וכאן אין אופוזיציה וקואליציה. לכן גם אני יושב ראש הוועדה, למרות שאני מהאופוזיציה. יושב ראש הוועדה לקידום הבטיחות בדרכים. אוקיי. זה ועדת משנה, תחת ועדת הכלכלה. אין כאן אופוזיציה וקואליציה, יש כאן חיי אדם. עם קצת תשומת לב, לא הרבה כסף, אנחנו יכולים גם להציל חיים וגם לחסוך המון המון כסף, מיליארדים למשק הישראלי. בוא נדבר קצת נתונים שהעברת לי. 34,000 איש נהרגו בתאונות דרכים מקום המדינה, אבל אם נהיה קצת יותר, נדבר על מספרים של היום, אז מתחילת השנה אנחנו מדברים על 264 אנשים שנהרגו בתאונות דרכים. זה כבר עלה 266 מאז שעברתי לך את הנתונים. יותר זה היה שלשום, אתמול, שלשום. נכון. זה... כל יום הרי נהרגים. יש בממוצע הרוג ביום בערך בשנים האחרונות. יש יותר הרוגים בתאונות דרכים מכל מלחמות ישראל. נהרגים כל הזמן אנשים. כל מוות זה מוות שהוא טרגדיה שלמה למשפחה, אבל זה גם מוות בלי תכלית. כי זה לא מישהו שמת למען הגנת המולדת, אפשר לספר סיפור, זה מוות סתם. תגיד, זה נראה לי הדבר הכי בסיסי לעשות, ואת יודע מה, אני אפילו לא מדבר על חיי אדם, כי באמת, כשאתה מדבר על חיי אדם, אז גם המפעלים המזהמים בחיפה זה חיי אדם, והרבה דברים זה חיי אדם שכן חוסכים, לא חוסכים כסף, לא ניכנס לזה. בוא נדבר רגע כלכלה. 17 מיליארד שקלים עולים, עולות תאונות דרכים בשנה. בשנה. בשנה, 17 מיליארד. מיליארד. זה לא הגיוני שמדינת ישראל לא משקיעה יחסית גרושים, זה מיליונים, עשרות מיליונים, מאות, אבל זה יחסית גרושים כדי לחסוך מיליארדים. נכון. למה זה קורה? גם רואים את התשואה מיידית. בוא תסביר לי, בוא, אז למה
תסביר, אתה מדבר עם האנשים שם, מה אומרים לך? אז אני אומר לך, זה מתחלק לשני דברים. קודם כל במשרד התחבורה יותר קל לגזור סרט על קו רכבת חדש, מאשר להגיד עכשיו אני דואג שיהיה במעקה הזה מעקה קצת יותר רך. אתה אומר לי שאגו בעצם, אגו ופרסום עצמי וקידום פוליטי גוברים על הדאגה לחיי אדם? משרד האוצר רוצים להראות... רוצים להראות פתרונות בעיניים עכשיו. אז נוצר מצב שיש ביניהם אגו, ואני רוצה לתת לך עוד דוגמה, ברשותך, כלכלית פשוטה. 5 מיליון שקל. זה מה שביקשו נתיבי ישראל, בשביל לדאוג שבסיבובים מסוכנים, אופנועים, אם הם מחליקים, המעקה בטיחות הוא כמו גיליוטינה. אנשים נכנסים בזה וזה חותך אותם. יש מעקה מיוחד שעושים את זה, ואז זה עודף את הפגיעה ולא חותך אותם, וזה מציל חיים. נהרג בסגר האחרון, אנחנו נמצאים עכשיו בסגר, נהרג רוכב אופנוע ככה. 5 מיליון שקל בשביל שיתחילו לעבוד. משרד התחבורה אומר, אין לי כסף, זה משרד עם 19 מיליארד שקל תקציב. משרד האוצר אומר, אין לנו כסף להביא שמשרד התחבורה יתקצב משהו אחר. משרד התחבורה מחזיר למשרד, והם רבים ביניהם. עכשיו אני אומר, ריבונו של עולם, בואו נוריד את הישיבה הזאת מהפרוטוקול, שלא יהיה בזה, תדונו שניכם, תיקחו אתם את הקרדיט, אני לא רוצה לדחל, רק רוצה לדעת שזה נפטר, והם לא מצליחים להסכים ביניהם בשם האגו על 5 מיליון, ואני אומר, חבר'ה, זה לא איזשהו פאטוס, זה חיי אדם. חיי אדם שמחר יכול אופנוע, במיוחד בסגר, שהכבישים קצת יותר פנויים לפעמים, לנסוע מהר, להחליק, וזה יחתוך אותו כמו גיליוטינה, בוא נפתור את זה. מה עם חינוך, בועז? אני אגיד לך למה, תראה, תשמע, אני פעם בשנות צעירותי, היה לי ראשון על אופנוע קל כזה, והחלקתי גם על כתם שמן, ואני יודע שלא הכל זה... נכון. לא הכל זה הזהירות של הרוכב, אבל אני אומר לך שאני כל יום נוסע הביתה בכביש 5, מאיילון עד מבוא שומרון, עד שער השומרון, ואני... פעם בשבוע לפחות יוצא לי להגיע הביתה ולחשוב האם האופנוע שראיתי הגיע שלם או לא הביתה. הם עובדים, אתה יודע, אני רוצה רגע לפנות לאנשים שצופים בנו ויש להם אופנוע. זה עושים סללום כזה בכביש, וזה כמו משחק וידאו כזה, עוברים מימין, חותכים מכוניות מימין שלא רואות אתכם בכלל, נצמדים אליהם, עושים סללומים כאלה, ואתם יודעים, לפעמים יש גיים אובר. אתם שחקני וידאו נהדרים, כי לרוב אתם מגיעים בחיים הביתה, אבל לפעמים יש גיים אובר, ואני אומר לך, אני רואה פעם בשבוע, אני מגיע הביתה ואני אומר, מעניין אם הוא הגיע הביתה, ויותר מזה, נסעתי פעם בכביש 5, רוכב אופנוע נוסע לפניי, ואני צועק לו מהאוטו, תיזהר, אתה הולך להיכנס בו, והוא עומד במקום, תקשיב, נכנס באוטו שלפניי, אף לגלגלי המסעית שלידו, עומד במקום, עכשיו, אני עצרתי לידו, אני ראיתי את כל המראה הזה, זה מזעזע, וזה חוסר זהירות, ואיפה הקטע הזה של החינוך בא פה? הלב נקרא, אבל בואו, אני אשתדל גם לדבר על זה בתחום הכלכלי. שבועיים, בגיל 16, אתה מקבל רישיון לאופנוע. בהשקעה, לעומת הסכנה לחיי אדם, זה פשוט לא הגיוני. תוסיף עוד שבוע של למידה בשטח, לא באיזשהו מסלול סגור, שלמדו אותך ממונות רכיבה מקצועיות, ולא בגיל 16 וחצי, אתה תרכיב את אחותך הקטנה, ובחוסר זהירות, וחוסר ידע וחוסר ניסיון, שניכם תמותו. זה אחד, שתיים, חינוך לזהירות בדרכים, זה חינוך שקיים בבתי ספר. רק ב-50% מבתי הספר זה קיים. למה? שאל, זה עניין של כסף. תקציב, 118 מיליון שקלים, נכון ראיתי בנתונים? נכון, ובחלק מהמקומות, מה אומרים לנו? דרך אגב, זה לצערי בעיקר במגזר החרדי ובמגזר הערבי, התשתיות, הרי משמרות זהב צריך להעמיד גם ילדים שיעשו עם השלטים ככה, התשתיות לא מאפשרות בטיחותית להעמיד ילדים, אבל, אז אני אומר, אז איך ילדים מגיעים לבית ספר, אם זה לא בטיחותי להעמיד ילדים? ואז אתה רואה גמגומים, זאת אומרת, אין תקן, הרי לא יפתחו היום בית ספר בלי שקבי אש, חותמים שזה עמיד בפני כיבוי אש. כן. אבל לעומת זה אין חתימה של משרד התחבורה או רשות הלאומית לבטיחות בדרכים, שזה בטיחותי מבחינת הדרכים. גם זה כלכלי. בועז, אתה אופטימי בזה שאתה תצליח להשיג את התקציבים? בטח, קודם כל אני אופטימי, כי אחרת אני לא הייתי במקצוע שאני נמצא בו. פוליטיקאי שהוא פסימי לא צריך להיות בפוליטיקה, אנחנו רוצים... אבל ריאלית, בועז, ריאלית, אתה מנסה ואתה אומר לי... כן, אני אגיד לך למה, כי יש, קודם כל הפקידים הם אנשים טובים,
וגם השרים בסופו של דבר אנשים טובים, ויש עמותות וארגונים נהדרים, והרלבד הם כולם אנשים שבאמת רוצים להציל חיים. מה שקורה זה שאף אחד לא תכלל אותם, ואף אחד לא מרגיש אבא ואמא. אין מישהו אחד שנושא באחריות הטוטלית, אפילו שרת התחבורה והבטיחות בדרכים, היא באה ואומרת, זה לא אני, זה הרלבד לפעמים. והרלבד אומר, אין לי תקציבים, הם לא שואלים אותי. אני באה ואומר, בשביל זה, זה המשימה שלי בוועדה לבטיחות בדרכים, להביא את כולם ביחד, לתכלל את האחריות, לתכלל את המשימה, להביא תוכנית רב שנתית, מתוקצבת, וגם שמי שנושא באחריות גם ייתן דין וחשבון, ואם חלילה קורה משהו ברשלנות שלו, הוא גם ישלם על זה, וככה אנחנו נצליח ואנחנו נצליח. אתה עסוק של פרויקטור לבטיחות בדרכים, אפשר להגיד. אבל קורונה תעבור, הירק בדרכים לא ייגמר. בז, יש כזה דבר שנקרא אג"ח חברתי. אג"ח חברתי זה אומר שאני עכשיו בא ואני אומר, אוקיי, אני צריך פה 100 מיליון שקלים, נגיד עכשיו למלחמה בתאונות דרכים, ואני יודע שאם אני אשקיע את 100 מיליון השקלים האלה, אני אחסוך למדינה ככה וככה תאונות, במונחים כספיים 5 מיליארד, 8 מיליארד. יש ואז צור. אני משקיע את הכסף ואני מקבל ריבית על סמך ההצלחה. עושים את זה בעולם היום, עושים את זה גם קצת בישראל במקומות מסוימים, עושים את זה בעולם בבתי כלא, בכל מיני מקומות. משקיעים באסירים, בשיקום, לפי הירידה בפשיעה החוזרת, מקבלים החזר, כי פשיעה חוזרת עולה כסף. אותו דבר פה. אולי, סתם, אתה יודע, רעיון, לך למרכז המחקר של הכנסת, תגיד להם, תנו לי, באמת, בואו נעשה עבודה, כמה השקעה אנחנו צריכים לעשות כדי להוריד תאונות הדרכים, כמה כסף זה יחסוך למדינה, המדינה יכולה להנפיק את האג"ח הזה, לגייס את הכסף ולשים אותו, ואם לא המדינה, יזמים פרטיים ישקיעו את הכסף. אני בתור איש שוק הון יכול להגיד לך, יזמים פרטיים ישקיעו את הכסף, כי זה גם תשואה, וזה גם דבר מאוד חשוב. יהיה כסף, הם יקבלו מהמדינה לפי החיסכון שלה, כתוצאה מחיסכון בתאונות דרכים. שמע, זה רעיון שהוא חושב מחוץ לקופסה, והוא מעניין מאוד. ושווה לבחון אותו, זה פעם ראשונה ששומע אותו בקשר לתאונות דרכים, בקשר לדברים אחרים. אבל אני רק רוצה להזכיר, בעבר נעשתה עבודה כלכלית על ידי דוקטור יעקב שיין. הוא לקח את כל נושא של תאונות הדרכים, ושם שם את זה במשקפיים כלכליים. והוא בא ואמר, ההשקעה צריכה להיות 550 מיליון שקל לאורך כל השנים. לצערי, התקציב הרלב"ד ירד מ-550 מיליון שקל ל-70 מיליון שקל, ואנחנו רואים שהתשואה... כן, בועז, אני לשירותך בעניין הזה. אם אתה רוצה, דבר איתי אחר כך, בוא ננסה להרים כזה דבר. אם האנשים ייתנו את הכסף, סבבה, אם לא ייתנו את הכסף, בוא נרים כזה דבר. בוא ננסה. אג"ח חברתי שהשקיע בתאונות דרכים יקבל תשואה מהחיסכון באוצר, לצערי האוצר. הוא לא שם כסף, הוא ישתף פעולה, אין בעיה, הוא לא שם כסף. בוא נראה. הוא רק מטפל בפגת האג"ח. עד היום לא היו מוכנים לעשות אג"ח חברתי על שום דבר. מי שישים את הכסף זה הציבור, זה לא האוצר, אין בעיה. יכול להיות. וזה חיי אדם, בועז. בוא ננסה לקדם את זה, מה אני... חבר הכנסת בועז טופורובסקי, כמו שאמרת, יש דברים שהם לא פוליטיים וכולם צריכים ביחד ללכת על זה. תודה רבה על הרעיון הזה. אנחנו נשמח להתעדכן גם פה בתוכנית ובכלל. מתי שתזמינו אותי, אני מתייצב. תודה רבה. תודה רבה. יש עתיד, תודה רבה. ואנחנו מהנושא הכאוב ובאמת המאוד מאוד חשוב הזה, עוברים למשה גרין, יועץ ראש הממשלה לחקלאות והתיישבות. משה, אתה איתנו? אני איתכם, כן. ערב טוב לכם ולכולם. אהלן, ערב טוב, משה. בסדר, אתה גם יועץ ראש הממשלה, כמו שאמרנו, לחקלאות, גם חקלאי בעצמך, נכון? אתה מגדל תותים? תותים ועופות, נכון? לא, אנחנו לא נלך קצת יותר לנושא הזה של הגידול, אלא כן. אנחנו נלך לעניין הזה, אתה יודע, באופן קצת יותר כוללני. ואני רוצה להסתכל על העניין הזה בשני מובנים. כן. במובן שלנו, המובן הציוני, מה שנקרא, והשני, במובן הכלכלי, שהוא המובן המדובר היום בכלל, בכל הנושא הזה, בכל הארץ ובכלל, בדרך כלל אנחנו מדברים על כלכלה. החקלאות זה לא כלכלה, זה דרך חיים. מי שבוחר בחקלאות, רוצה להיות חקלאי, רוצה לאבד את האדמה הזאת, קם בבוקר, אוהב את זה, ומי שרוצה, מה שנקרא, ליהנות מהחקלאות, אוכל מפרי האדמה הזו. כן, אבל אתה יודע, משה, כל מי שלא חקלאי, וכל מי שצרכן במדינת ישראל, וזה אגב הרוב, רוצה לקנות ירקות בזול, ולפעמים, מה לעשות, החקלאות הישראלית לא מספקת ירקות בזול, וירקות מיובאים כן זולים יותר, ועל זה אנחנו מדברים. נכון, קודם כל אני מסכים איתך. כולנו רוצים לקנות בזול, וזה בסדר. אנחנו גם מוכנים למכור בזול. רק, אתה יודע, צריך להסתכל על הכוס שתהיה מלאה, לא תהיה חצי מלאה. זאת אומרת, שאם אנחנו נכנסים לנושא הכלכלי,
אז בואו ניקח את המשתקים, נתייג אותם, נמתג אותם. טוב, למשל, על הכרובית, אם זה הגיע ממשק כזה או אחר במדינת ישראל, וניתן את השם שלו, ניתן לו את ה... מה שנקרא, את המקום שלו שצריך להיות כן. בתוך כל הכלכלה הישראלית. אתה אומר בעצם שהצרכן יחליט אם הוא רוצה לקנות ישראלי או זר, אבל שזה יהיה לפחות מסומן. אוקיי, תודה. לא. בסדר. בוא, אנחנו, כן. אנחנו עוד מילה אחת, אנחנו אומרים דבר אחד מאוד ברור. אם אנחנו רוצים להביא, למשל, ירקות מעזה, השם כתוב על זה מדי נעזה. ואם אנחנו רוצים להביא עגבניות מטורקיה, שאין ספק שהן יותר זולות מאשר של החקלאי הישראלי, אז יש לכך גם סיבות. כי אם החקלאי הישראלי מרסס, היא בלי זרחן, אז עולה לו 500 שקל מטרל, ואם אתה מרסס עם זרחן בעזה, עולה לך 20 שקל זרחן. שאלה אם אנחנו רוצים לאכול סחורה בריאה, או שאנחנו רוצים לאכול סחורה שהיא לא טובה. תישאר איתנו רגע, ואני רוצה לפנות לאלעד מלכה, מנכ״ל האינטרס שלנו, אהלן אלעד, אתה רואה, אני זוכר את האינטרס שלנו. אתה משתפר מפעם לפעם. כן, תשמע, אתה בעצם בא ואומר, מה, לא לסמן מוצרים, יש פה דרישה, אני חייב להגיד שבעיניי היא הגיונית. תסמנו, שהצרכן ידע, אתה יודע, שהצרכן קונה כל מוצר אחר, הוא יודע אם הוא בא מחול או מהארץ, הוא יודע איפה הוא מיוצר, למה שלא ידעו לגבי ירקות ככה? הם יכולים לסמן כבר היום, כל חקלאי שמעוניין, אנחנו גם רואים את זה בחלק מהפירות היום, תפוזים או תפוחים. יש מדבקה שחקלאי מקומי בא ואמר, זה תוצרת הארץ, גידול מקומי. ככה שאם אכן יש לזה משמעות גדולה מאוד, מוזמנים החקלאים לבוא ולשים, ולסמן במדבקה, זה תוצרת החקלאית שלהם, ואם הציבור הישראלי אכן ירצה את זה, אז הוא ירצה את זה. אבל תכנסי פה שתי כוכביות. הראשונה, אני לא בטוח שהציבור אומר לעצמו, זה תפוז ישראלי או תפוז אחר. הוא אומר לעצמו, תפוז טוב או תפוז לא טוב? טעים או לא טעים? נראה טוב או לא נראה טוב? זה מה שמעסיק קודם כל, והחקלאות הישראלית, אגב, הרבה פעמים, טובה יותר. ואז באמת קונים את זה. הדבר השני, והוא דווקא פה אחרי פיפיות, שממנה, אם הייתי חקלאי ישראלי, הייתי נזהר. אם אכן הציבור הישראלי רוצה לקנות יותר תוצרת מקומית, ואני אשם רשת שיווק, ושמתי פה שלט את תוצרת מקומית, אני כמובן אקר את המחיר. אז מה שיקרה מכאן, אנשים יגידו, כן, אני בשביל החקלאות המקומית, אני קונה מקומית. יבואו רשתות השיווק, יעלו את המחירים, ומי שירוויח מזה, זה לא החקלאים. מי שירוויח מזה, זה רשתות השיווק. אז מה עשינו בזה? משה, מה אתה אומר לאלעד? אני אומר לאלעד שיש בהחלט דברי טעם בדבריו, רק אני מסתייג מדבר אחד. קודם כל, הצרכן הוא מספיק חכם לדעת מה הסחורה הטובה, וכמה זה עולה לו, ואין ספק, שהוא רוצה את זה בזול, אני גם מבין אותו. העובדה היא שבחצי שנה האחרונה או בשמונה חודשים האחרונים, אנחנו מרגישים שמתחילה מלחמה מצד הרשתות. אז קודם כל, אני שמח מאוד שישנה הסכמה, שסוף כל סוף אפשר לסמן את הסחורה שלנו. ואני מאוד בעד. אגב, אני מאוד ממליץ לחקלאים שלנו לסמן את הסחורה, כי הם גם יוצרים איזשהו מוניטין. ברגע שאתה יוצר לך איזשהו מוניטין, ואנשים מתרגלים למוניטין, הם רוצים לקנות מהסחורה הזאת. יש בזה, מה שנקרא, גם טוב וגם רע. כי אם אותו חקלאי שלנו נופל פעם, למשל, עם כרובית, והכרוב, ולא, לא נראה יפה, הכרובית יותר נכון, לא נראית יפה, אז הוא צריך לדעת לספוג את העניין, וסך הכל מי שמרוויח בזה זה הצרכן. אם שניכם מסכימים, אז, אם שניכם מסכימים, זה נורא משעמם, בסדר. שניכם מסכימים שהחקלאי הישראלי צריך לסמן את הסחורה? אני חייב להגיד... עכשיו אני מגיע להסתייגות. אני מגיע להסתייגות. אני לא חושב שישנה דרך שהחקלאי לא צריך למכור את התוצרת שלו בפתח המשק שלו. וכאן מגיעים כאן כל הלוביסטים, שאני אומר את זה עוד הפעם, לא נותנים לחקלאים למכור את הסחורה, מה שנקרא, בפתח המשק שלהם. ראש הממשלה שאל אותי, לא היום, כבר לפני 8 חודשים, למה יש פער תיווך כזה גדול? שאמרתי לו שמינהל מקרקעי ישראל לא מאשר למכור אצלנו בפתח של המשקים את התוצרת החקלאית, אמר מה שייך המינהל לעניין. אמרתי, אוקיי, בסדר. נתתי אישורים למכירה, ואני לא מתבייש, ואני מודה, לכל מיני משקים כאלה ואחרים, ופתאום נוצר תחרות. ובתחרות הזאת הגיעו כל מיני בעלי סופרים למיניהם, בעלי רשתות למיניהם, עם פנקסי צ'קים, מחלקים תשלום, הוא קונה את הסחורה לעוד 3-4 חודשים. הפחידו אותנו ואמרו, יורידו את המכסים. אז הורידו את המכסים.
מה קרה? לא קרה שום דבר. אתן לך דוגמה מאוד מעניינת מה שקרה בפסח. בפסח לא היה ביצים. לא היה ביצים. כן. ואני אומר בכנות, עזרתי על מנת שאת כל הלוגיסטיקה הזאת, שהביצים ייכנסו הנה ויהיה ביצים. אבל היה ביצים בגלל ביותר... שאנשים נשארו בארץ ורצו לאכול יותר ביצים, ומועצת הלול מגבילה את כמות הביצים. בגלל זה לא היה ביצים בסופר, נכון, ולא בגלל לוגיסטיקה. אני אומר לך בהגינות, ששר אחד שהיה שר חקלאות זמני, צחי הנגבי, ושכנענו אותו שצריך לעלות ב5% בצורה רוחבית את מכסות, את מכסות הלולים, והוא הסכים וכתב לי, תוך 20 שניות אני אחתום. והגיע שר חקלאות חדש, שהוא צריך להיות מה שנקרא בעד החקלאים, והוא עצר את זה, אמר אני רוצה כן. ללמוד. אבל אני רוצה לחזור איתך דווקא לפסח. טוב, בקצרה. בפסח החקלאים, אני אתן לך דוגמה, בפסח החקלאים 48 שעות לפני שהם מוצאים את הביצים לשוק, הם עוצרים את התערובת שיש בה חיטה, וזה לוגיסטיקה שלמה, על מנת שהביצים לא יהיו מה שנקרא פסולות, מכיוון שהן לא יהיו קשירות לפסח. ושביצה שמגיעה מחול, נראה לך שאת מישהו מעניין, אם התרנגולת אכלה חיטה או לא אכלה חיטה. אתה יודע, הגיע הזמן, אתה יודע, באמת, אני אומר לך בכנות, החקלאים שלנו הם מספיק אינטליגנטיים, ואנחנו לא מבקשים שרחמו עלינו, ואנחנו יודעים לנהל את העניינים שלנו, ואנחנו ננהל את העניינים שלנו, ואני אומר לך רק דבר אחד, גם הרשתות השיווק יצטרכו במדינה הזאת לסמן את הסחורה שתגיע מטורקיה ותגיע מעזה. אגב, אני בעד סימון סחורה, כל עוד זה לא מעמיס עלויות על המוצר, אפשר לסמן בסופר את הסחורה במדף, אם זה מחול או מישראל, כמו שעל כל מוצר אני יודע היום אם הוא מחול או מישראל, אני בעד שאתם תסמנו את הסחורה שלכם, כמו שאמרת, כי זה המוניטין שלכם, אני רוצה סחורה גם מחול וגם מהארץ, אני רוצה את הסחורה הזולה ביותר, ואני רוצה לבחור מרצוני לקנות רק ישראלי. כי אני קונה חקלאות ישראלית, אבל אני רוצה שזאת תהיה החלטה שלי, לא שמישהו יכתיב לי את זה דרך מכסים שמייקרים סחורה, ודרך דברים אחרים. ואני כאן רוצה שכל המידע יהיה זמין לכולם. משה, אנחנו עוד נדבר על הנושא הזה, זה מאוד מעניין. תודה רבה לך, משה גרין, יועץ ראש הממשלה לחקלאות והתיישבות. תודה רבה. בליכוד. בליכוד. תודה רבה. תודה רבה ויום טוב. תודה רבה. ואנחנו נשארים איתך אלעד מלכה, כי אנחנו עוברים לנושא שאתה מאוד אוהב, אוהב מהצד השני של האהבה, ואנחנו איתך, אלון תובל, מנכ"ל עמותת חירות. אהלן. חירות. מה שלומך? בסדר גמור. מעולה, טוב, אנחנו מדברים על תנביס הפעם, על ידידתנו הגדולה ההסתדרות, והפעם יש ניסיון התאגדות של תנביס, אנחנו דיברנו פה עם עובדות ביטוח ישיר, שדרך אגב ביטוח ישיר קצת ירדו מהן, עוד לא לגמרי. אנחנו מקווים, אבל, אנחנו מקווים. כן, אבל בינתיים ההסתדרות ירדה מהעניין, ועושה רושם שהיא הפסידה במערכה הזאת, תודה לאל. אבל יש מערכה חדשה בטנביס, תספר לנו קצת הפרטים. נכון, למעשה ההסתדרות מנסה לאגד את עובדי טנביס, דבר שכשלעצמו הוא לגיטימי ובסדר גמור, אבל יש דבר אחד שמפריע להסתדרות, וזה זכות הבחירה של העובדים. כי כמו בהרבה מקומות, אנחנו רואים סיטואציה של עובדים שפונים אלינו, שאומרים, רגע, אנחנו לא רוצים למכור את יחסי העבודה שלנו להסתדרות. אנחנו לא רוצים שברגע שאנחנו מצטרפים, או שליש מהעובדים במקום העבודה שלנו מצטרף להסתדרות, אז כולנו נהיה תחתה ואנחנו נהיה שבועים שלה. ואת זה ההסתדרות לא מוכנה לקבל. אז כמו שהרבה פעמים קורה, מנסים להסתמך על חוק השליש, שאת זה שווה להגיד למי שלא מכיר. Mm-hmm. בישראל יש חוק שאומר שברגע ששליש מהעובדים מתאגדים במקום העבודה, ארגון שיגד אותם, הוא יציג, הוא היחיד שיש לו את הזכות לייצג אותם, יש לו מונופול מעטה ואילך. שליש מהעובדים יכולים לחייב את שני שליש האחרים שלא רוצים להתאגד. נכון. זה בעצם אולי, חוץ ממדינות קומוניסטיות, זה המקום היחיד בעולם שבו מיעוט יכול לחייב את הרוב לעשות משהו שהוא לא רוצה. נכון, לפי. אנחנו דרך אגב בדקנו את זה, ובהשוואה בינלאומית, כל מי שפועל בשיטה הזאת, כמו שאנחנו פועלים בישראל, שארגון יציג, אין לזה אח ורע, לא קיים. חייב רוב דמוקרטי, ולא סתם רוב דמוקרטי. רוב דמוקרטי בהצבעה חשאית.
כי כשאין הצבעה חשאית, וההסתדרות יודעת את זה טוב מאוד, כי היא כל הזמן אומרת שמעסיקים מתערבים ושמאיימים על עובדים. עכשיו אנחנו מגלים שגם בצד ההפוך זה קורה. וגם מה שקורה בטנביס, נכון? בטנביס מה שאנחנו רואים זה שההסתדרות מטרידה עובדים, עושה מערבים מחוץ למקומות של איסוף מזון, שיחות חוזרות ונשנות, שאני לא יודע מאיפה משיגו את המספרי הטלפון של כל העובדים, אבל יש מבול של טלפונים. הבנתי שהיה ניסיון התאגדות קודם של טנביס בארגון... הסתדרות הפועל המזרחי. הסתדרות הפועל המזרחי, ושם זה לא צלח. נכון. ואיכשהו הפרטים אולי זלגו להסתדרות, ככה זה נראה, תראי, משתמשת בהם? יושב ראש עבד, הוא אותו יושב ראש. אני אומר אולי, אנחנו לא יודעים, אבל אלה הערכות של האנשים שם. אני לא יודע, אבל לי זה נראה מאוד תמוע, שבוקר אחד כל העובדים מתחילים לקבל אס-אמסים ושיחות טלפון ממספרים חסומים, אבל האמת היא שזה בכלל לא הסיפור. אם הייתה זכות בחירה אמיתית, כן, בהצבעה חשאית כמו שצריכה להיות, כמו שנהוג, אז אין בעיה, כל אחד ישלח מה שהוא רוצה ויסביר מה שהוא רוצה, ולא נצטרך להיות בסיטואציה הזאת שעל כל תופס אנחנו שואלים, האם מישהו ים עליך, מישהו אמר לך, לא צריך את כל זה. ההסתדרות יכולה להסכים, ההסתדרות יכולה להצעיד את ישראל לשורה של מדינות מתוקנות ולהיות מנהיגה. אבל מאותה סיבה שעובדים... אבל זה לא ה-DNA שלה בכלל לעשות דברים טובים ויעילים ונכונים כלכלית, אבל שנייה. אלעד, מה עושה? אנחנו, אתה יודע, כל פעם, אלון היה פה בעבר עם ביטוח ישיר, דיברנו על זה נכון, ודיברנו על עוד דברים. מה עושים? אנחנו מדברים ומדברים, וההסתדרות מציקה לעוד עסקים ולעוד עסקים ולעוד עסקים, וחלק היא מצליחה. תודה לאל, ככל שעובר הזמן היא פחות מצליחה. מה עושים עם זה? איך משכנעים את חברי הכנסת? לא, אתה נמצא בוועדות שם, אתה נמצא בכנסת הרבה. איך משכנעים אותם לפעול נגד הגוף היום הזה שנקרא הסתדרות? קודם כל צריכים לשמוע יותר את הקול הזה. צריכים לשמוע יותר את העובדים שבאים ואומרים, אני לא רוצה להיות שם, ומכריחים אותי להיות שם. זה הדבר הראשון שצריך לקרות. כשהם ישמעו את זה, ההסתדרות, אני גם רואה פה ככה על המרקע, את ביחד בשבילך, בואו חבר'ה. זה לא ביחד, הכרחתם אותי להיות כאן, נגיד בשבילך, בוא נפתור את זה אחר כך. זה סיסמה פשוט מחירות לחלוטין. אנשים קונים את זה כי זה כאילו משהו שפועל לטובת החלשים, היא פועלת בעיקר לטובת החזקים, היא לא מסייעת לחלשים. אלה שהכי צריכים את העזרה שלה, לא מקבלים אותה. עליהם נכפה להצטרף לארגונים האלה, וברגע שזה יחלחל יותר ויותר, גם בציבור הרחב, גם בתקשורת, גם אצל מקבלי ההחלטות, נוכל לשנות את זה. אפשר לומר, אגב, יש פה דרך ש... הלכנו פה דרך... אבל בינינו ערוץ 20 הוא היחיד, אני חושב שדן בעניינים האלה, נכון? הזמינו אותך לאיזה מקום אחר לבוא ולהתראיין ולדבר על הדברים האלה, על הכשלים של ההסתדרות? אני מכבד את הבמה הזאת מאוד. לשמחתי, יש עוד כמה מקומות שבהם שומעים את הקולות שאנחנו משמיעים. זה מעולה, זה משמח אותי מאוד. בהחלט, אבל נגיד לך... סליחה שאני אקטע, אבל אלון, איפה יש לך עוד גופי שידור שהם לא מאוגדים בהסתדרות? אין, ואנחנו מכירים את הבעיה הזאת. נו, אז מה אנחנו מדברים פה? זה נכון. בואו נגיד, מכירים את זה גם מקרוב, שחברי ועד כותבים כתבות פתאום על נושא שקפץ להם על הרדאר. אבל אני חושב שהדבר החשוב פה בסופו של דבר הוא הקריאה הציבורית, היכולת גם של עובדים, שזה מה שאנחנו מנסים לעשות, להשמיע את הקול שלהם, כי אני חושב שיש פה אבסורד שהוא זרק לשמיים. לא יכול להיות שלא תהיה באמת זכות בחירה לעובדים מי ייצג אותם, שהבחירה תהיה חד פעמית, ואתה יודע, ההסתדרות כשהיא מגיעה למקום עבודה, היא נותנת לך הרבה מאוד הבטחות. והבטחות האלה זה כמו צ'ק בלי כיסוי. אתה מקבל את הצ'ק ואתה כולך שמח, ועוד לפני שמישהו התחיל לתת לך איזשהו שירות, זהו, אתה שבוי שלו, אתה לקוח שבוי. והרבה עובדים מבינים את זה, ובגלל זה הם לא רוצים את החתונה הקתולית הזאת, הם לא רוצים להיכנס לדבר הזה, ומבינים, דרך אגב, ההסתדרות גם לא נולדה רעה. חוסר הבחירה הזה, זה מה שמוביל ארגון להפוך להיות לא רלוונטי, להפוך להיות שמן, להפוך להיות מושחת. איפה עומד כרגע הנושא של טנביס? יש תביעה משפטית נגד יש תביעה... נגד החברה, נגד מי? יש תביעה של ההסתדרות נגד הנהלת טנביס על הפרעה להתאגדות. לפי מה שראיתי עד עכשיו, לא קראתי עדיין את פסק הדין, אבל לפי מה שאנחנו רואים, בית הדין דחה את כל הטענות, לפחות בסעד הזמני. ובסופו של דבר אני אגיד לך את זה מניסיון. כשהסתדרות מגישה תביעה כזאת, הרבה פעמים זה בשביל לנסות ולהשתיק קולות שפשוט לא רוצים אותה. להשתיק את אלה שיכולה להגיד אליהם שהם שתולים, ושלאף אחד לא תהיה זכות להגיד משהו אחר. אז בסוף, זה הסיפור, כן. ואני מקווה שגם במקרה הזה, העובדים של טנביס יוכלו להשמיע את קולם, ואני קורא מהמקום הזה גם להסתדרות. הצענו הצבעה חשאית ודמוקרטית. תסכימו,
תהפכו להיות בהנהגה הטובה של שוק העבודה בישראל, וזאת בחירה שהיא גם בידיים שלכם. נראה לי שאתה נורא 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 אופטימי בקריאה הזאת. מילה אחרונה שלך. נאמר קודם על ידי אלון ככה במשפט, שאנחנו מכירים את ההתנהלות של גופי השידור לאור ההסתדרות. אנחנו נמצאים בעיניי בתקופה חשוכה, שבה מעמידים ראש ממשלה על קשרים שלו עם תקשורת לדין. סליחה, אבל אם צריך לבדוק כאן משהו בחקירה אמיתית על התנהלות תקשורתית, כדאי להרים כאן מסך. אלון, תובה לעמותת חירות. מה זה? תחרות. עמותת תחרות. כן, תחרות. תחרות. תחרות, התנועה לחירות בתעסוקה. תודה רבה. אלעד מלכה, האינטרס שלנו. תודה רבה לשניכם. אנחנו סיימנו את התוכנית אחרינו ריקלין, ואנחנו נהיה פה כרגיל שבוע הבא, יום חמישי בשעה 6. להתראות.